יגאל, תעביר לי את המלח. את שומעת, גאולה? הקצר, אני בא אליו למוסך יום אחרי, מה הוא אומר לי? הלכו לך הבלמים, יעלה לך 10,000 שקל. תאמין לכל המוסכניקים האלה רמאים. כל כך התעצבנתי, הייתי יכול לרצוח אותו. אשכרה, לרצוח אותו. וואלה. אני הייתי רוצח אותו, מה? פשוט לרצוח אותו. וואי, אני הייתי היום בבנק, כזאת תאוות בצע לא ראיתי בחיים שלי. כולה רציתי להפקיד צ'ק, לקחו ממני עמלה. הם לוקחים ממני כסף על זה שאני מפקיד כסף. אבל צריך לרצוח אנשים כאלה. כן, אה? כן, הוא תרצח אותם. תרצח אותם. תרצח אותם. תרצח אותם, זה יעשה לך טוב. בערך, תרצח, אל תתבייש, תרצח, תרצח. אני ארצח אותם. אני ארצח אותם. לא תרצח, תרצח. תרצח וגם תירש. בדיוק. שומעים? דיברתי היום עם מרגלית. תרצח אותה. תרצח אותה כבר. תרצח אותה, אחי. תרצח אותה, זה יעשה לך טוב. תרצח אותה, בחייך, תרצח אותה. וואלה, נרצח אותה. יאללה, תאנוס אותה. חגי. לא, נו. אונס זה הרצח של הנפש. אז תאנוס אותה. אבל אחר כך תרצח אותה. בטח שנרצח אותה. זה ברור שנרצח אותה. תרצח, תרצח. אני במקומך הייתי רוצח אותה מזמן. תרצח אותה, תרצח אותה. מחר אני ארצח אותה. אצל מי המלח? גאולה, יצא לך קצת יפה, הז'כנון, את יודעת? נו, תרצח אותי, מה אני אגיד לך? תרצח אותה, אבא. רגע, אני עוד אוכל. אבל אחרי האוכל אתה תרצח, כן? אני ארצח אותך, אני ארצח אותך. סיפרתי לכם על הילד החדש שהביאו אלינו לגן? כל היום בוכה, איפה אימא, איפה אימא. תרצחי אותו! תרצחי אותו! תרצחי אותו ואת אימא שלו. תרצחי אותו, אל תחשבי על זה פעמיים! תרצחי אותו, בחייך, תרצחי אותו! אני ארצח אותו, אני ארצח אותו! תרצחי אותו! תרחצי אותו! בכלל התכוונתי להגיד תרצחי אותו. תרצחי אותו. תרצחי אותו! הלאה, אימא, תרצחי אותו! אני ארצח, אמרתי. תגידו, מה אתם אומרים על רבין הזה? יגאל, אני מבקש בלי פוליטיקה בשולחן.